סבבה. יאללה, אז חבר'ה, טיסה ראשונה שלנו. נושא בהצלחה. אז פשוט כוח מלא ו-140 תמשכו, והתפקיד של הנווט הוא להקריא מהירויות. אוקיי. זה משהו שהוא עושה. מוטה באפס. או, עכשיו אני שומע את המעבירים, איזה כיף. איזה יופי. אז אני רואה. רון, קליר לפט, קליר רייט. מטפס לאלף ושומר 250 פרץ. יאללה, תמרי. שלוש, תמרי. יאללה. רגע, אביחי, שנייה. מה הקשר? כן. 30, 140, 150. יאללה. שומר 300 בגובה 2000. 120. 150, תמרי. תתנה באוויר. אביחי, מעדפים פתוחים, לא נשכח.